היום הולדת שלה. מה את רוצה להגיד לנו? ברכה ליום הולדת שלה. לא רוצה להגיד לנו? אני לא. בסדר. אמא, את תגידי לנו. מה אתם ברוכים במצלמה, רמי? נו, רמי. משפחת אבירי ואנגל, אתם ממש? עד 120, בריאות ואושר. לחיים, כולנו יחד. יום הולדת שמח. איפה שלה? שלי פה, אני תכף. כן. מה קרה? היא רוצה שאת תשאר. בקצ'ו לחיים. תכף אני אתן לה. בקצ'ו. לחיים. מאמה. לחיים עונה מובי. לחיים. אולי צעירים תשאירו יום הולדת. אנחנו נשאיר עוד מעט. למה לא? רגע, מה זה צעירים? אני לא צעירה ואני את הכי צעירה פה, תזכירי. אני מבטיחה שלא תלכו הביתה בלי שנשיר. לשיר? איפה? מה אתם שרים? יום הולדת שמח, נו? לא, אמא, אני מציעה שאת תשאירי לנו סולו. אולי דו. יאללה, כן, אמא ומישה. נביא לך כוסית, רותי. מה יש? תשאירי, מה יש? אמא ומישה. אני זמרת, כן, בטוח. למה לנו? ישירו לך היום אבטולה. היא תעזור לכם, היא תעזור לכם. כן, רותי, ישירו לך היום יום סטולה. נכון. אתם לא תלכו הביתה בלי זה, אני מבטיחה. היינו לא מכירים את זה, מה ישירו לך. זה בפולנית. סטולה, שינם סטולה. מה יש לנו פה? זמרים כולם. נו, ממו. יש לנו פה זמרת חדשה. רגע. צבי, chodź tutaj, Ciu. 120 lat. 120 lat. מה יש? Całą kasetę. Aha. Mamo, Dawajcie, nie ma co zacząć. nie, zaczniemy to. Ale jest się. זה לא סתם, אני רואה. טוב, מה אנחנו חוגגים פה? לך רגע, אז לך בטוח לא? אולי לך, אדוני? אני בא. את הילדה? עכשיו אני רואה שאת לפחות בת 18, לא בת 20. לצבא כבר התגייסת? 20. בואו כולם נשיר לה והיום יום הולדת, היום יום הולדת, היום יום הולדת לסבתא יתד. היום יום לא שומעים, היום יום הולדת, היום יום הולדת לסבתא יתד. חג יד שמח וזר לפורח, היום יום הולדת לסבתא יתד. חג יד שמח וזר לפורח, היום יום הולדת לסבתא יתד. תגידי לי, את מכירה את כל האנשים שפה? כמה שנים? איזה שנה, שנתיים לפחות, נכון? 10. לשיר, את לא לימדת אותם? הם עושים ככה עם היד, הם לא יודעים לשיר בכלל. איזה חינוך נתתם? את יודעת, בואי נראה איך הם קצת מתאפסים ו-Happy birthday to you, Happy birthday to you, Happy birthday dear סבתא יתד, Happy birthday to you. ואיזה יום שמח לי היום, איזה יום שמח לי היום, איזה יום ואיזה יום שמח, יום של הפתעות העולם מלא ניסים ונפלאות. איזה יום שמח, יום של הפתעות
רוצה לאחל לסבתא? עד 120. נו, תמחאו לו כפיים. טוב, נעבור למישהו יותר מבוגר קצת, כן? איך קוראים לך? גיא. גיא, גם אתה מכיר 30 וכמה שנה את סבתא? 40. אבל לא שומעים אותך, דבר למיקרופון קצת, כן? ומה אתה מאחל, גיא? 120, אותו דבר. לא תמחאו לו כפיים. טוב, תמחאו לו גם כפיים. סבתא, את רוצה לדעת מי אמר לי בכלל לבוא לפה? מי בכלל רוצה לעשות לך את ההפתעה? מי רוצה לשמח אותך עם כל הבלונים והליצה? כן, יפה מאוד. Kto zamówił, czy ty wiesz więcej? רגע, Czy ty chcesz wiedzieć, kto zamówił? מה הם מדברים? מה זה, עברית? זה מה שהוא שואל, אם את יודעת. את לא יודעת מי אמר לי לבוא לפה, נכון? בשביל זה צריך לפתוח את המעטפה, נכון? רגע, בטח. On ci przeczyta, to nie potrzebujesz. כולכם הקשבה. סבתא, את רואה את הסדר בלונים שפורח פה? הנה, תראי לנו איך הוא פורח, תעזבי אותו רגע. תעזבי, הנה. תעזבי עכשיו. את רואה איך הוא פורח? תזריקי אותו עוד פעם. הוא בא את יום הולדתך לשמח. הסדר בלונים בא את יום הולדתך לשמח. מזל טוב, עד 100, כ-20, אושר באושר. מאחלים לך את כל זה. רותי וכל המשפחה בארץ ובחול. אז תמחאו לנציגים שלכם כפיים. סבתא, הנה זה שלך, וזה לא הכל. יש לנו פה עוד איזה ברכה. הנה, את רואה? בואי נראה אתם בהקשבה. זה מכתב שלם. זה משהו להם מחוץ לארץ, שלחו. אז לסבתא. אתה יכול לקרוא לי? כן, אני קורא לך. לסבתא, יש גיל שבו אישה לא אומרת מה גילה, נכון? אך בא גיל שבו עליה להתפאר במלוא השלום. בסוף אנחנו נדע את הכל. והאמינו לנו, אין גאווה גדולה מזה, שלנו יש סבתא בגיל שכזה, שלמרות גילה נראית כנערה, ובנפשה ורוחב ורוחה כל כך צעירה. כעת לא נותר לנו אלא לאחל ליום הולדתך ולשנה שתחל, שיאיר לך האור עוד שנים לאין ספור, ושתשארי כך תמיד סבתא שלנו, ושתזכי להרבה נחת מכולנו, כי אותך כולנו אוהבים, כל ילדייך, נכדייך ונינייך הרבים, שלמרות שחלקנו בעולם קצת מפוזרים, אותך אנחנו תמיד זוכרים. הסבתא, המון המון מזלים טובים, וכל שאר הברכות והאיחולים. מאיתנו קרובים כרחוקים, שאותך שוב נזכיר כל כך אוהבים. תמו החרוזים והברכות, והגיע שלב החגיגות. אז את הנרות קבי בנשיפות, וקבלי מאיתנו מיליוני נשיקות. רגע, את הנרות אני לא רואה, הנה, מביאים את הנרות. ואת כל זה מאיתנו בארץ, מישה, סמק, לושה, צבי, רמי, אורה, ענת, יובל, גיא ורותי. ובחול, נינה, אדי, אלה, בני, רון, גלי, איריס, תמיר, דני ויעל. אז תמחאו להם כפיים! והגענו לשלב החגיגות, ולסבתא עכשיו תביאי בלב משאלה מה שאת הכי רוצה. משאלה בלב, משהו שהכי רוצה. Życzenie, jest pomyślałeś i życzenie. Dla ciebie. מה תגידי לנו? Dla świeczkę. Nic nie. יכולים עוד לכבו את כל האורות בבית? אתה מוכן להתחלק? הכל בסדר. כן. יש? הנה, רגע, יש עוד אורות. תמיד יהיה, כי מסביב נורות. הנה עוד אחד פה במטבח שישאר, אבל... סבתא, בת משאלה. יכול לצלם? שמעת עכשיו יש życzenie? כבר לא. Co by pomyślałeś, jakie עדיין życzenie? כן. בבקשה. הסבתא, לכבות לנר. 1, 2, 3. נו, Dmuchaj, no. יאללה!
אמרת שאת בת 28. בטח, רק הזמינו אותך. 36, זה בלוק. זה בלוק. הזמינו אותך לעבוד הרבה בחיים. אבל עם ליצן אף פעם לא רקדת, נכון? אז עכשיו מגיעה הזדמנות, אחרי הרבה שנים. הנה את יכולה לקום כשאת רוצה בישיבה. אז בואי תקום. הנה, אתם כולכם במחיאות כפיים, וליצן קטן שלי, אולי תרקוד לי מחיאות כפיים, ליצן קטן אחד, רוקד עם כל אחד, מחיאות כפיים, אולי תרקוד איתי, אולי תרקוד איתי, וליצן קטן שלי, אולי תרקוד איתי, ליצן קטן אחד, רוקד עם כל אחד, אולי תרקוד איתי, אולי תרקוד איתי, מחיאות כפיים. עכשיו כל אחד שיפוק פה שנייה ביד, הנה נו, כולכם, גם העומדים, לא משנה, הנה, זה לה. Uważaj, ty zasłaniasz. איפה לקחתי? רגע, למי זה? רגע, מישהו שהיה פה, הנה לה. טוב, כולכם מוכנים? שלי, כבר יגיע. הנה, רגע, דף לך שאני אבוא לפה? לא, זה הפתעה הפתעה גדולה. מוחלטת. הסבתא, מה שאני מאחל לה, שכל מה שאמרו פה, שיתגשם, שתצליחי במה שאת רוצה, שתחי באושר ואושר, ופשוט לחיים. לחיים. ולרותי מגיע באמת כל הכבוד. הרעיון. בואו נשמע אתכם עכשיו בשירה, הם לא יודעים לשיר חזק, אבל נשמע אותם עכשיו הכי חזק לסיום. וקיפק לסבתא? היי! קיפק לסבתא? היי! קיפק לסבתא? היי! סבתא עוד פעם הרבה מה... כן, אני רוצה קלוז. איפה? רגע. אולי פעם אכפת לך. אבל את יודעת את הסיפור. לי עשו דבר כזה ביום האם. בא איזה סיני, שואל, יש פה איזה מרים? לא. הזמינו, והוא גם עשה כזה. בחוץ לארץ מזמינים תזמורות שלמות. כן. Ma sobie spróbować pisma. באקוודור אתה מזמין תזמורת, השומע מבין לך, מתחילים לשיר. קרים, טובים. לא, תחממי אותם עוד אני פעם. חושבת שצריכים לחמם אותם מאוד פעם. בדיוק, תחממי אותם עוד פעם. תשמעו, זה היה... תגידי, בטוח, את יודעת. אני לא יודע. לא יודעת, נהדר. זה היה באמת להתראות לכולכם. זה היה כפיית נדיר ואיזה שיר נהדר. תתנהג יפה איזה שיר בשנה הבאה. נהדר. אנחנו נתרגם לך את זה. את עוד לא מבינה? תקליטי מפולניה שם, מה אתם רוצים? תקנו לכם בדיוק את זה שלך, אני אראה את זה הפעם. זה לא שלכם, זה בוודאי לא, ולא ידעו פעם ראשונה. זה תמיד. זה לא מצולה, לא מקובל. גם שינוי מאמריקה לכאן זה גם לפעמים, אבל זה לא היה בבית אגב. טוב מאוד, אתם יודעים, אני רוצה לדבר. רותי, זה טוב מאוד. שבי, אל תהיי כזאת, שבי. וגם לא היה לנו זמן לתכנן את הבית חולים.
בצד הזה. אלה עוד לא ראיתי. הנה, אלה שם. וזה נגד קקה. ירוק, לא? זה ירוק. בלי ראש. זה יראו באור הזה? אני מקווה שכן. הילדים מכירים כל השירים, גם שם תמיד. לא, לומדים את זה בבית ספר. לא, הם לא חולקים לבית ספר. זה בא גלית יותר מאמינה. בת כמה היא? היא 12 וחצי, ורון 16. רון כבר בן 16? הוא עשה לייסס השבוע. עוד יותר גדול ממני, נכון? עוד יותר גדול ממני. גלית בת 12 וחצי? אני זוכר שהיה פה שתלמי נולד. איזה מהירות. איריס השבוע. תמיד בן? זה היה לפני שנסענו לחו"ל, לא? הוא לא רצה שלא נשלח, שכל כך לא נשלח. ומקווה שנתראה להתבלות מהשיר הולדת שמח, מזל טוב. היי בבקי כוחני, מזל טוב, מקווה שנתראה השנה, הרבה בריאות ונשיקות. היי בבקי, את 120. אני נורא מצטערת שאני לא שם היום איתך, אבל אנחנו נחשוב עלייך ונרים עוד פעם כוסית לחיים, ואני מאוד אוהבת אותך. חצי ביחסים מתקיים. נגיד משהו ברומנית. סבתא מזל טוב. יום הולדת שמח. Happy birthday, יום הולדת שמח עד 120. אני מאחל לך כל טוב ושנוכל להתראות ולחגוג עוד הרבה ימי הולדת. איריס גם היא שמה, איריס. לא? אם אני רק עם תמיד. גם אותי, לפני כן, גיטרה חשמונית. עכשיו זה בסדר. איך ניקולוס? Happy birthday to you. כן, הרעיון מדהים. קודם כל לזה שזה, מביאים חבילה ויוצא לזה. כל ה... מה זה נגן על גיטרה? אני יודעת מה עם הגיטרה? אתה לא מבין לגן, יש אצלנו אחד מנגן, מה זה יפה לגיטרה? כן? כל לילה כולם יושבים ומנגן שירים, כולם שרים. שירים באנגלית, שירים... את העיניים. לא עכשיו, אבל לאט בסדר, אני אדבר, אנחנו נדבר. מה זה? מי חיבר את זה? אותי, את כתבת את זה? סליחה. זה כמוה, גם אני מנסה כל הזמן זה, אה? בקיצור. סיבוב שני. רותי נהדר, כל הכבוד. תוכלו בכל פעם לחמם אותה? כן? מה זה?
ליצן, nie było to למה זה? ליצן. Co ty robisz? מועמדת זה לא באור, פה רותי, זה האור. אמא אומרת שזה לא ייכנס. זה רק ילך לסגור עם זה. לא, תכניסי כפול. למה זה רותי? Nie, bo otwarte, bo nie otwarte. מסובך, Mama ma מסובך, klucze, אתה jak לא תצא מזה. עוד יש סרט? לכמה זמן יש שם? שעה וחצי? כל מה שאתה אומר שומעים. עכשיו. אז מה רע בזה? רגע, מה רע? לא, אבל נראה לי פה יותר מעניין. הוויכוח על איך להכניס את השורשת. Ale nie można znać. מה כתוב? Grandma. יפה מאוד, יפה מאוד, בראבו. של מתנות, אז עוד מתנה. ואני הבאתי שתי מתנות, ואני אלבש את זה. ז'קט וסוודר, זה יותר מדי גדול. אם היית נותנת היום, אז היית לובשת איתי. לא, יותר מדי גדול. כן, 10, יותר. מה איתכם? תקומו ותקחו רבותיי, עוד הפעם להגיד לכם. טוב שהיא לא ראתה את זה, לא שם. Co jest? Ja się pytam, myślałam, że jest nasza sałatka. Nie, no muszą zrobić. Ja myślałam, że... Ale mamie To musisz jest tam podać. też. Mamie לחיים, לחיים. הצוות לשכיבה, לא יודע. או אמא, זה מצרחות או לא? חצי יום לפניי באתי. אני אכלתי. בטח שאכלתי. עכשיו יש הוכחות לזה שאת מכריחה אותי לאכול. מה יש עכשיו? הוכחות לזה שאת מכריחה אותי לאכול. רותי, תאכלי. איפה אתם גרים? נרדוף אחריה, נרדוף אחריה. בסיבוב כאן. בסדר, זה לא טוב. ועם זה, אתה יודע שאם אלה היו השבוע עם האפן הזה, לא היו... גם לא משנה, זה לא. זה מרגיש לך. יש לי ידן תקי אור. בלונים. זה בן שלי או לא בן שלי? זהו, זה. אני אומרת שגונבו רוצה להתארגן לא חשוב, הגיעו אולי גם חלקנו אורה ולא זה בדיוק כמו שאתה אומר, בדיוק. אנחנו מאוד בגיל. Świece. Zobacz te świece. נהדר. גם נינה כותבת, אבל איריס כותבת, שרוצים בבית ספר, רוצים להוציא כזה ספרון עם כל ה... היא יושבת אצלנו, פתאום יש שירים. מי? בת של אלה. כן, רואים עליה עליזה. היא לומדת בכיתה, נותנים לה חומש בכיתה הגבוהה שלהם. על מה? על מה? צריכים לחשוב? On nie umiał pisać nigdy, że נינה? כן, נינה מאוד יותר. רגע, והם מדברים עברית יש או... לנו שיר של נינה, שאבא שלי נפטר. מי שם? תודות לי.
nie martwisz o to? to mam poprosi Lolę. Ona mówi, że jest druga. Ja nie, mi się wydaje, że były dwie, ale no proszę, Ale nie wiedzą gdzie. To co wystarczy pomoże? jedna. Ja tak chciałam już zobaczyć ten. לא דבר כזה קשה. oni ciągle oglądają. השבוע גלית נשארה לבד בבית, כולם חלפו בלילה, שמה לנו את המצווה, והייתה מזועזעת, איך היא הייתה קטנה לפני 3 שנים. ולזיווה יש לה... שהילד משחק, אתה יודע, לזיווה יש ילדה קטנה, אתה מכיר אותה, הקטנה כן, אז היא, כזו פתנית, אז היא אומרת, ילדה קטנה בת 6, אז היא אומרת השבוע לזיווה, נו שהוא כבר ישלח את הטיל הזה לתל אביב, אני אלבש מסכה, כי נורא רוצה ללבוש מסכה, ואנחנו נשלח לו את האטום. אז אני יכולה להלביש את המסכה. זיווה זה אחות של אדי? אדי, כן. ראיתי אותה לא. כי מחר תהיה אצל... מה זה עושה? tu pisze happy birthday. מספיק 100, תעשה שזה יהיה 100. שזה מה יהיה 100? אכפת לך מה שכתוב? נחה עד 120. עד מתי שאת רוצה, שיהיה כתוב מה שכתוב, זה לא משנה, צפי צודק. גיא, מה העניינים? אין אוכל כבר, אתה רוצה לאכול משהו? הוא הרגיש שמשהו בא לשולחן. אמרת מה שכתוב במתחלה? לך לשם, לך למטבח, ייתנו לך פשטודות. כן, זה נשמע לי נורא. את מבינה בכלל? קרבת זה תה. כמעט הכל. רגע, כולם ראו שזה עד 120 כתוב, נכון? סמי דושפיו. היא יודעת שמצלמים שגודחים עוגות בהזדמנויות אחרות. כל עוד יש סרט. שיראו לפחות גם באמריקה איזה עוגה הם הפסידו. מה עם הדיאטה? הדיאטה? היום זה... אמן. רותי לא מסתכלת. אני לא סופרת לכם היום כל היום. Ja nie mogę pierwsze wyjąć łyżką i ona tam jest. Nie mam tam, ona jest z pasztygot. יש שתי חברות, היו לאורה יש שתי חברות שמנות, יופי. זה בסיס לדיאטה. למה? לא יודעת לדבר? כמו שבת של זיווה אומרת, מישה בוכה. מה זאת אומרת? בבר מצווה שאמרו לי שאני אומרת, אני בוכה, מישה בוכה. למה הייתה בת? זיווה הייתה עם בת. תשמעו, זה לא יום הולדת, זה לא וידאו שאנחנו שולחים, זה וידאו של המשפחה, אז כל אחד יכול להגיד מה שהוא רוצה, לא דווקא לאכול את המזל טוב, לא דווקא. מרחשי ליבו. אנחנו מאחלים לך כל טוב. כמה שעות ישבתי על זה? אני לא חושבת מה שרבול זה יצא לי. את יודעת מה הקטנה אומרת ללולה? תקחי את הזיווה חזר לבית. חזרה לבטן. היא מעצבנת אותה. יש עוד כמה אנשים בעולם שהייתי מחזירה. אני לא רוצה לתת לה. תקחי לך לבית. נינה, מה אמרו? אין לו, הוא אוהב את כולם. אנחנו מזה סרבטי. היא מחזירה אותו לא לבטן. זה נשמע ממש כמו קרש. הם כאילו שאנחנו מבינים בזה. זהו זה. תגיד, זה כל המערכת שיש לה בבית? רק זה? מרים את הגב. מסכנים ההורים. אבל זה בבייסמן, לא? רגע, והוא לבד, יש לו עוד חברים עם כלים אחרים, משהו? כן, לפעמים כן. אז לא יש יופי. חבר שלו מנגן איתו במועדונים. אנחנו קלטנו את תשאיר, אבא. לא, די, תבוא. כל הבחורים בכיתה הזאת, לפני בר מצווה, הם עד קאמרה. וזה כל כך מצחיק שהם שם מסתובבים בשופינג סנטר, לחשוב הבנות, היא הכי גבוהה, ואחד כאן.
ככה דומה לבני, זה פשוט מדהים. שתי כיפות לבני. נורא, פשוט מדהים. אז בוא נאמר, אתה גם יכול לקפוץ. יניב, היא עשתה את זה בבית. והוא מנגן על זה קסטה שם. בלי וידאו אני לא בא, גיא. קצת שירים, קצת גוף, משקולות, תרבות. אבל אני ואתה מנהיגים. אנחנו נרוץ. זה בסלון. משפחה של אומנים, אנחנו זה משפחה של ספורטאים. ואמא תהיה משרוקית תמדוד לנו זמן. אמא בווידאו. האמא תשחק בווידאו, אמא. תבדר שירים באצבע. הדירקטור אומנותי. האוויר קנה לי. אחד עושה לי שטויה. מהר מאוד היא מנגן. זהו. אז מה זה? הוא מסכם את היום הולדת. סבתא, הוא נותן לך את המספר טלפון שלו אם את רוצה למשהו. אוי, זה צחק. אוקיי, אתם עכשיו שני חברי